אם כן, אנחנו לנושא המרכזי, החשדות בפרשת בנק לאומי, הלוואות במיליונים לאנשי עסקים, על סמך הצהרות פיקטיביות, בלי ביטחונות, בלי ערבים, ושלא על פי נהולי הבנק. 13 אנשי עסקים גם הם מעורבים בעניין, ואנחנו מארחים את עורך דין בועז גוטמן, לשעבר ראש מפלג חקירות ביחידה לחקירות הארצית, לחקירות הונאה. שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז כידוע, זאת לא המעילה הראשונה, כבר היו דברים כאלה מעולם. מה קורה עם העניין הזה? כל פעם מחדש יש מישהו שחושב שהוא יכול להערים על המערכת? קודם כל, בצמרת של עבירות הצווארון הלבן, בכל המדינות בעולם, בכל המחקרים, וגם בצורה מעשית, בפעולות של המשטרה, מעילת בנק, או כפי שהיא מוגדרת באנגלית, בנק אמבזלמנט, היא בטופ, גם בגלל השכיחות שלה, רק אנחנו... היא דווקא בטופ של העבירות? כן, כן, גם בהיקף וגם בשכיחות, בכמויות. רק אנחנו נחשפים לדברים הגדולים שיוצאים החוצה. אני צריך אתה רוצה לומר לי שיש עוד המון מעילות קטנות יותר שהרבה פעמים הציבור בכלל לא מודע להם? סוגרים נכון, את זה איכשהו נכון, בתוך הבנק? נכון, כל הזמן. כל הזמן, בכל הבנקים, בכל העולם, בצד עבירות הצווארון הלבן, יש מה שנקרא בתוך הבנקים עבירות הצווארון הוורוד, הפינק קלר. וזה עבירות של קופאיות, שכל הזמן נתפסות בקיוס, קייסות קטנה של כסף קטן מהבנק, הן נתפסות, לרוב חלק נסגר בתוך הבנקים, יש גם פקידים כאלה ולא עובר בכלל למשטרה, הציבור לא יודע על זה בכלל, ואין בזה איזה משהו מפתיע, כן, זה קיים כל הזמן. אז במקרה הזה שאנחנו מדברים עליו, שהתגלה כן. עכשיו, חשד של 30 מיליון שקלים אם כן, הוא חשוד שהוא נתן הלוואות ללא ביטחונות, ועוד דברים כאלה שללא ספק, לא לפי נהולי הבנק אין ספק בעניין הזה, כן. אבל איך אפשר לדעת אם אכן קיבל גם שוחד? עושים מה שנקרא, כמו שיש CT, לבן אדם שכל אחד מבין אותי, שמכניסים אותו לתוך צילום רנטגן, עושים מין CT כזה לחשוד, אם זה מנהל הסניף, ובודקים את כל מה שיש לו ומה שנכנס לו בכל דרך. זה מתחיל מיפוי העצמות הזה במרכאות, הוא כולל בדיקה של הנכסים שיש לו, האם מישהו יתאשר שם באיזושהי צורה ממנו עצמו, במשפחה, החוצה. אבל אתה יודע, יש לנו פרשה עכשיו שכמעט, אני לא חושבת שיש מישהו בארץ שלא מודע לה, פרשת המעטפות. כאן הרי דובר בעניין המעטפות על קבלת מזומנים. במקרה כזה, אם אנחנו חושבים, עושים איזושהי הקבלה, אם מישהו מקבל מזומנים כשוחד, קשה לאתר. קשה לדעת שזה אחרי. זה נכון, זה נכון שאם מדובר במשהו בנוסח משה אינסטלטור טלנסקי של מזומנים שאין להם ריח ואין להם עקבות, זה קצת יותר קשה, אבל גם בנושא של טלנסקי יש רישומים בתוך מחשבים שנתפסו. גם במקרה הזה יכול להיות שאחד החשודים ישתף פעולה, ינמיכו לו את חומרת העבירה, ייתנו לו חסינות. יהפוך לעד מדינה ואז יהפוך לעד יזמר. מדינה, ואז יזמר. ב', יש כאן הרבה מאוד אנשים שכדאי להם לדבר כדי להפיל פקיד בכיר בבנק. ובכלל איך עולים על דבר כזה בדרך כלל, על המעילות מהאלה, איך מגיעים אליהן? קודם כל, על פי הפרסומים מדובר בבדיקה של מערך הביקורת הפנימית של בנק לאומי. בתוך היחידת הביקורת של בנק לאומי נמצאים קצינים, עמיתים שלי לשעבר, מהיחידה הארצית לחקירות הונאה שעובדים שם, ואנשים שמתמצאים בתחום הזה ויש להם ניסיון קודם, ועושים בדיקות מדגמיות מדי פעם, עושים חתכים לעומק, לרוחב, ומגלים את הדברים. אז נדמה לי שקראתי שעניין העבירות הללו נעשו בערך בין 2005-2007, זה באמת זמן קרוב, אבל האם יכול להיות מצב שזה סוג של מעילה כזאת, עובר זמן ארוך מאז הביצוע שלה עד שהגיעה הביקורת, וזה איפשהו נעלם בתהום הנשייה של חשבונות הבנקים למיניהם? זה יכול לקרות, אבל מטבע הדברים, העבירות האלה הן דורשות הרבה מעורבים והרבה זמן, אי אפשר לעלות עליהם מיד. ואז מתחילים לגלגל אחורה ומגיעים. יכול אגב להתבצע מהלך כזה בלי ידיעה של עובדים אחרים? זה יכול להיות ממש עבודה של אדם אחד, של איש אחד שעומד בראש הסניף, שהוא נותן את האישורים להלוואות הללו, בלי הביטחונות, בלי ערבים, כי הוא מחליט שזה מתאים, כי נראה לו שזה, ובגלל שבן אדם מציע לו שוחד, וזה, ואף אחד אחר מסביב לא יודע?
השאלה במקום, השאלה מצוינת. איך זה מתבצע? בדרך כלל עבירה כזאת היא עבירה רבת משתתפים, רק אנחנו לא ממיינים את המשתתפים בעבירה הזו בתוך הבנק כעבריינים. זה פקידה שיודעת חלק קטן, פקיד נוסף שיודע חלק קטן, ועבירה כזאת דורשת גם כמו ביצוע. כמו דבר כזה, מין אמירה קטנה של מנהל הסניף שאומר למזכירה שלו, תעביר את זה הלאה, אני כבר אישרתי, משהו נכון, כזה. נכון, נכון, נכון. ככה זה עובד, אחד מעביר את האשראי, אחד מטפל בזה, כל אחד יודע חלק מהתמונה ולא יודע את התמונה הכוללת. אבל החשוד עצמו, הוא מפעיל את כל האנשים האלה, וחלקם יהפכו לחשודים, חלקם יהפכו לעדים, ועד שמרכיבים את הפאזל, והפאזל הוא כתב אישום. אני מאוד מודה לך, עורך דין בועז גוטמן, אם כן, קצה הקרחון, ואנחנו כמובן נמשיך לשמוע על הפרשה החדשה הזו. תודה. בבקשה.